בהינתן זה שהגדרנו בעצם, יצרנו פלוגה, מאוד פשוט, דרך ויזות פשוט, או כוח, לא פלוגה, לאו דווקא פלוגה. נתנו לו את כל המאפיינים, כמו שם הכוח, כל מיני properties נוספים, מתי מתחיל השמ"פ, מתי מסתיים, הגדרנו מאפיינים שונים שיש לחיילים שלנו, הגדרנו סוגי משימות שיש לנו, ואנחנו נראה את הכל איפה זה משתלב, הגדרנו צוותים שונים. אחרי שנעבור להגדרת החיילים ונוסיף כל חייל ולכל חייל את החופשות השונות שלו, ואת הטלפון שלו ואת האימייל שלו, ואחרי שנגדיר משימות וכל משימה נגדיר את הכוח אדם שיש למשימה ואת החזרתיות שיש במשימה, אנחנו בעצם יכולים לבוא ולייצר בעצם שבצק לכל השמ"פ מהיום הראשון שלו עד היום האחרון שלו, ולראות מה המצב שלו, אוקיי? להבין אם הוא תקין או לא תקין, לראות את הבעיות, לעשות שינויים, אוקיי? וכמובן להעביר את זה הלאה לפלוגה עצמה. אז אם ניכנס לפה נוכל לראות בעצם איך החייל רואה את הדברים, כי גם החיילים רואים את הדברים. אז החייל יראה בעצם את המשימות הבאות שלו ב-48 שעות, יראה את השבצק של כל הפלוגה, אוקיי? יוכל להבין בדיוק, להתקשר או לשלוח וואטסאפ לאנשים ספציפיים במשימה ספציפית. הוא יוכל גם להגדיר איפה הוא ישן, שאנשים יוכלו למצוא את המיטה שלו אם צריך, לראות את החופשות שלו, או לבקש חופשה ספציפית, אוקיי? היא עוד לא מאושרת בהכל. אז בעצם המערכת מנהלת לנו את כל המידע מרגע שהגדרנו, היא מנהלת את הכל וכמעט שלא צריך להתעסק. כמובן שמדי ערב צריך לעשות איזושהי פיינטיונינג, למשל חיילים שפתאום חולים, או חייל שפתאום יש לו איזו משימה אחרת, אבל הכל מתעדכן לבד, אתה לא צריך לשבור את הראש, ואתה לא יכול לעשות טעויות, אוקיי? כי על כל טעות שנעשית בעצם, אתה מקבל ישר איזושהי הערה. רגע, אז, אתה יכול בבקשה את החלון הזה, ניצנים בדיוק. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, זה בעצם נעבור, ונראה איך אנחנו מגדירים את הדברים. אז להגדיר כוח חדש זה מאוד פשוט. ברגע שאתם נכנסים פעם ראשונה, אתם בעצם תוסיפו את הכוח, תגדירו את השמ"פ, מתי הוא מתחיל, מתי הוא נגמר, אוקיי? ואז תעברו להגדיר את המאפיינים השונים, כמו אם יש לכם איזה אייקון שנמצא ברשת, אתם יכולים לשים את הלינק שלו פה, לאפשר לכם לבקש חופשה או לא, האם יש לכם מגדריות ואתם רוצים לחייב מגדריות בפלוגה שלכם, אנחנו נראה עוד רגע איפה המגדריות נכנסת, ומה שעת תחילת חופשה הדיפולטיבית, שעת סיום דיפולטיבית, שעת תחילת היום, כל הדברים האלו אתם מגדירים פה, ליד כל דבר בעצם יש הסבר מה הוא עושה, אוקיי? נוכל גם להגדיר מאפיינים, כמו לוחם, חובש, צלף, למחוק את כל המאפיינים שלא רלוונטיים לכם, להוסיף חדשים, כל מה שיתאים למשימות שאתם צריכים לבצע בשמ"פ. וצוותים. אז בואו נקפוץ רגע לחיילים. אז דבר ראשון שאנחנו רוצים לעשות זה בעצם להוסיף חיילים. אימייל זה אופציונלי אבל חשוב. למה זה חשוב? כי בעזרת האימייל המשתמשים בעצם, החיילים עצמם יעברו אותנטיקציה. נצטרך לשים אימייל שקשור לגוגל, אם זה ג'ימייל או אימייל מהעבודה שמקושר לגוגל, אבל בלי אימייל כאילו הם לא יוכלו להיכנס. שם פרטי, שם משפחה, מגדר, אם זה חובה אצלכם אז זה חובה, אם לא אז אפשר להשאיר את זה איך שרוצים. מספר אישי, טלפון, אופציונלי, אבל טלפון זה טוב כי אז החיילים בעצם יכולים, כמו שראיתי לכם, ללחוץ קליק אחד ולראות את הטלפונים של האחרים. זה מאוד חשוב למשל שיש הקפצה ורוצים למצוא את החיילים, ישר להתקשר אליהם. זה דברים מאוד מאוד מהפרקטיקות של השטח. התפקיד של אותו חייל, האם הוא חייל רגיל בפלוגה, או האם הוא מנהל כמוכם, מנהלים זה בעצם אנשים שמארגנים את כל הכוח אדם פה, הם יכולים לשנות דברים, או אם הוא משאבי אנוש כמו סמלים וקצינים שהם יכולים רק לראות חלקי דברים, כמו מי יוצא לחופשה מתי, דברים כאלה, אבל הם לא יכולים להתעסק ממש עם הכוח אדם. פה אנחנו מוסיפים את המאפיינים, אותם מאפיינים שהגדרנו שם, אוקיי? למשל, הוא גם חמליסט, גם מק, גם נהג, whatever, לאותו חייל. נבחר את הצוות שלו, אוקיי? אם הגדרתם עבודה עם צוותים, אוקיי? זה נוח, עבודה עם צוותים, חלק לצוותים, כי אז אפשר לראות את הדברים בצורה יותר ברורה. כל סמל רואה את הצוות שלו.
וסבב יציאות, שעוד מעט נעבור עליו. באיזה סבב יציאות הבן אדם הזה שייך? משימות חסומות, אלה משימות שהחייל הזה לא יכול לבצע. למשל חייל שלא יעשה מטבחים אף פעם, או חייל שהוא לא מתאים לש"ג כי הוא לא מספיק ייצוגי. אז אנחנו נחסום אותו פה במשימות האלה. אם יש לחיילים בפלוגה, למשל רצ"פ או כל חייל אחר שאנחנו לא רוצים שיופיע לנו בסטטיסטיקות כי הם לא עושים שום עבודה, אנחנו כן רוצים לנהל אותו, אנחנו נסמן אותו פה. עכשיו מגיעים בעצם לחופשות, אוקיי? ואנחנו נדבר על החופשות עוד בהמשך. פה אנחנו בעצם מוסיפים חופשות לחייל. יש לנו 5 סוגי חופשות. יש לנו חופשה מתואמת, זאת אומרת חופשה שהחייל אמרנו שחייב לצאת בימים האלה, כי יש חתונה לאח שלו, כי יש לו whatever, מבחן, אוקיי? אז זאת היא חופשה מתואמת. חופשה רגילה זה חופשות שמחלקים לחיילים, אתם יודעים, חופשות הן נזילות, לפעמים מבטלים אותן, לפעמים מחזירים אותן. חופשת מחלה, אוקיי? חסום לפעילות זה למשל כרגע הוא יצא להדרכה, אז הוא לא בחופשה, אבל הוא חסום לפעילות באותו שלב, הוא יצא כרגע לא יודע, ללוות את המגד, מה שזה לא יהיה, אז הוא כרגע חסום לפעילות, ואז המערכת לא תקצה לו עבודות בשעות האלה. וחיילים שהם לא בימ"מ, אוקיי, למשל הם מגיעים, הם בחול, או שהם מצטרפים עד בחצי השני של השמ"פ, מתי שזה לא יהיה. אוקיי, אז אנחנו נגדיר את ההתחלה, אפשר לשנות שעות, מה שזה לא יהיה, ואפשר גם להוסיף תיאור אם רוצים. כשהחייל מבקש חופשה, אתם תראו את זה פה, אוקיי, דרך האפליקציה שלו הוא יכול לבקש חופשה, אתם תראו את זה פה. החופשה הזאת היא לא תהיה מאושרת, עד שאשר אתם לא תעברו ותגידו, או הסמלים, ותגידו אשר חופשה. ברגע שעשינו אשר חופשה, החופשה הזאת נכנסת לרשימת החופשות. אבל לפני כן הוא רואה את זה אצלו באדום, את החופשה הזאת, הוא לא יוכל לעשות איתה שום דבר, כי היא ממתינה לאישור. בסדר גמור. שאלות על הדף הזה, של הוספת חייל. בסדר גמור. הוספת חייל זה עבודה די סיזיפית, אנחנו אוהבים לעבוד עם אקסלים, אז אנחנו יכולים להוריד פה דוגמה של אקסל, ופשוט להכניס את כל הנתונים באקסל הזה, אוקיי, מספר אישי, שם, משפחה, טלפון, אימייל, מאפיינים, אוקיי, מגדר, אם אנחנו רוצים להגדיר, סבב יציאות, ואיזה צוות הוא שייך. שמאפיינים צריכים לשים לב שמשתמשים בדיוק באותם שמות, כמו לוחם ולא לוחמים או לוחמת, אלא אותם שמות בדיוק עם פסיקים ביניהם. כל הוספה של איזושהי פרמוטציה כזאת היא פשוט תשנה ותוסיף עוד את המאפיין הזה, ואז יהיה בלגן שלם שלא מבינים למה אנשים לא מקבלים את העבודה. אחרי שערכנו את כל האקסל הזה, אוקיי, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם ללחוץ סיבוב חיילים, לבחור את האקסל, ללחוץ את האקסל, והחיילים האלה ייכנסו לנו פה לתוך הרשימה הגדולה של החיילים. יש לנו פה מסננים שונים שאנחנו יכולים להפעיל, למשל אנחנו יכולים לראות רק מי שבמחלקה אחת, או רק מי שהוא נגיד לוחם, אוקיי? ובהתאם למאפיינים אנחנו נראה גם כן את הרשימה פה מצטמצמת. ברגע שהרשימה מצטמצמת, יש לנו גם את הממוצעים של העמודות שאנחנו יכולים לראות בהתאם לרשימה מצטמצמת, ולהבין איפה כל חייל וחייל עומד ביחס לאחרים בהקשר הזה. בואו נעבור רגע ונסתכל על הזמן אנחנו רואים פה, אוקיי, אלה דברים הפשוטים שיש לנו כאן. אנחנו מגיעים בעצם ליחס עבודה חופשה. אוקיי, זה היחס של החייל שהוא נמצא בבית, בלי קשר לימים שהוא מוגדר בהם לא בשמ"ס, לעומת הימים שהוא נמצא בהם בבסיס, אוקיי? יחס עבודה שבדרך כלל במילואים זה או שאנחנו עושים שבוע, אוקיי? או שאנחנו עושים בדרך כלל 10-4 או 9-5, אוקיי? אז אפשר לעקוב פה ולראות את היחס של אותו חייל, וגם את הממוצע של החיילים עם הפילטור הזה. יחס עבודה מנוחה, אוקיי? זה אומר כמה החייל על כל 4 שעות עבודה שהוא עבד, כמה שעות מנוחה היו לו, אוקיי? ויחס זה מתפצל למה שהיה מתחילת השמ"פ עד היום, או מהיום עד תחילת השמ"פ. פה אנחנו רואים למשל שאביטל, רז אביטל, מהיום בעצם יש לו פה יחס מאוד מאוד גבוה. הוא גבוה ביותר מ-15%, בגלל זה הוא צבוע באדום מהממוצע. ואז אנחנו יכולים לנסות להבין בעצם למה יש לו כזה דבר. האם המשימות שהוא מתמחה בהן
לא צריך אותם בימים האלה. אפשר לחפש פה הרבה דברים ולהבין למה חיילים בעצם מסונג'רים יותר או מסונג'רים פחות ביחס לאחרים. אוקיי, אנחנו רואים פה שהוא פחות מ-15%, אז הוא בכתום. אם נרד פה למטה, נוכל בעצם לראות את הציר זמן חופשות של החיילים, אוקיי? בשורה הראשונה אנחנו נראה כמה חיילים נמצאים בחופשה, וכמה חיילים לא נמצאים בחופשה, גם כן בהתאם לפילטורים שעשינו, אוקיי? וכל חייל וחייל נוכל לראות את הסוג חופשה שהוא נמצא בה, אוקיי? אנחנו רואים פה, זה חופשה רגילה בעצם, מחלה, אוקיי? הכל לפי הצבעים. אם נצא לערוך את זה, נוכל ללחוץ בכפתור עריכה, ואז לשחק, להגדיל או להוסיף, אוקיי, חופשות, להזיז אותם, קליק ימני, למחוק אותם, אוקיי, ולסיים את העריכה. בטיימליין הזה אפשר גם כן כמובן לקפוץ לנקודת זמן הנוכחית, אפשר לעשות זום אין, לעשות זום אאוט ולהוריד את זה כתמונה, אם רוצים. עוד פיצ'ר נחמד שיש פה זה פיצ'ר העבודה. ברגע שאני מדליק אותו, אז מתווסף עבור כל חייל וחייל, מתווסף המשימות שבעצם הוא עושה. אוקיי? נעשה זום אין, נוכל לראות את זה ביותר מקרוב, לראות ממש את המשימות של כל חייל וחייל. בואו נדבר רגע על חופשות. אז יש לנו בעצם אפשרות לפזר את החופשות באיזשהו אלגוריתם שלקח לי יותר הרבה זמן להגיע למיצוי טוב שלו. האלגוריתם נכנס בעצם פה. איך אנחנו מחלקים חופשות? אנחנו יכולים לעבוד או בצורה של סבבים, למשל להגדיר חבר'ה שהם בסבב א', אוקיי? ולהגדיר את היציאות של הסבב הזה. נגיד הסבב הזה יוצא פה, עד לפה, ויש לו עוד יציאה, נגיד מפה עד לפה, אוקיי? או סבב ב', אוקיי? וככה להוסיף לו גם כן יציאות. ואז עבור כל חייל וחייל אני יכול להוסיף פה את הסבב יציאות שלו, וגם באקסל אני יכול להוסיף את הסבב יציאות, אוקיי? ואז בעצם אנחנו מגיעים ואומרים, אוקיי, אני רוצה עכשיו שתארגני את הסבבים האלה, וכל שאר החיילים שלא הוגדר להם על החייל איזה סבב יציאות הוא, אני יכול ברמת הצוות להגדיר יציאות, אוקיי? וכל שאר החיילים שלא נפלו בזה ולא נפלו בזה, תחלק את היציאות בצורה כזאת. למשל 3 חופשות, אורך מינימלי של חופשה זה 4 ימים, ותעשה איזון בתוך הצוות, אוקיי? שתמיד יהיה עד כמה שאפשר אותו מספר חיילים בצוות, או לפי מאפיינים, תמיד יהיה אותו מספר נהגים במילואים ולא בבית. ואז אנחנו נלחץ על פזר, והאלגוריתם פשוט יבוא ויפזר לנו, שנייה אחת, יבוא ויפזר לנו את החופשות לפי מה שקבענו. אני אעצור פה ונשאל אם יש שאלות. כן, בדיוק בשלב הזה, הסבב חופשות, אני לא אמור לראות את זה בעמודה הזו עכשיו, הוא לא פעל והכניס לרז ולליאור ולאלי. אם אני אגדיר לרז איזה סבב חופשות הוא, כן, לא הגדרתי לרז, אני אגדיר שהוא בסבב א', ואז שאני אחזור אני אוכל לראות שלרז הוא בסבב א'. אבל הפעולה שעשית מקודם היא לא פזר חופשות, או זה כן, פזר חופשות, זה לא... אני מבין את ההגדרה של סבב א', של סבב ב', העניין הזה של כל השאר, אתה יכול שוב להסביר? כן, בשמחה. זה תלוי להחלטתך. אם אתה שם לכל החיילים איזה סבב יציאות הם, אוקיי? אז בעצם הדבר היחיד שיתפוס זה מה שתגדיר פה. אבל אם לחלק מהחיילים אתה לא שם איזה סבב יציאות הם, כי למשל הם, לא יודע, מגיעים יומיים בשבוע רק בימי ראשון ושני. אז אין מה לשים להם כאילו סבב יציאות, כי אז יוצא שהם שבוע יגיעו שבוע לא. או אם יש לך 2 רס"פים, אוקיי? ואתה לא רוצה לקבוע על איזה סבב, או 3 רס"פים, יש לך רק 2 סבבי יציאות, ואתה לא רוצה לקבוע להם באיזה סבב יציאות הם יצאו. אז כל מי שאתה לא מגדיר לו איזה סבב יציאות הם, אתה יכול להשתמש כאילו בכל השאר, יהיה להם פיזור כאילו לפי מה שתבחר פה.
כמה חופשות, מה האורך המינימלי, ואיך לאזן את החופשות. לחלופין, למשל אתה לא רוצה להגדיר לכל החיילים איזה סבבים, אז אתה יכול למחוק ולהגיד, אוקיי, אני רוצה להוסיף כל צוות, כל מחלקה אחת תצא מהיום הזה עד היום הזה, כל מחלקה 2 תצא מהיום הזה עד היום הזה. אוקיי, אפשר גם להוסיף למחלקה 2 עוד יציאה. וכל השאר פה. ואז שאתה עושה שמירה, אז הוא לא כאילו כבר אמור לסדר את זה כאילו? לא, שמירה לא מפזרת, שמירה רק עושה פה את העריכה, הפזר מפזר את הכל. גם אחרי שקבעת למשל שחייל מסוים הוא בסבב יציאות מסוים, אוקיי? אבל בוא נגיד הוא רוצה להחליף, ואתה עושה פזר ואז המערכת מפזרת את הדברים, זהו, זה נקבע עבור כל החייל וזה ייכנס לו בעצם לחופשות פה. מאותו רגע אתה יכול לבוא לאותו חייל ולמחוק לו איזושהי חופשה כי הוא ביקש לא לצאת עם הסבב הזה אלא עם הסבב אחר בדיוק באותו תאריך כי ידה. כל מה שצריך, יש לו מבחן, מה שזה לא יהיה. אז הפזר חופשות, סך הכל הוא מייצר לחיילים את החופשות פעם אחת, וגם אם תשנה אחרי זה את הסבבים, תבוא לפה ותשנה כאן ותשמור, זה לא ישנה לחיילים, עד שלא תלחץ עוד פעם פזר, ואז ישנה להם. בסדר גמור, אז די כיסינו את כל הנושא הזה של החיילים. נעבור למשימות. נייצר משימה חדשה, או לפני שאנחנו מייצרים משימה, רגע נסתכל פה. יש לנו אפשרות לשנות את המיקום של המשימות, את הסדר שלהם. למה זה חשוב? כי המשימות שנמצאות הראשונות אלה המשימות באותה שעה, נגיד שני אלה יהיו באותה שעה, אז קודם כל נמלא את המזרחי ורק אחרי זה נעבור למלא את המערבי. וגם הם יוצגו בסדר הזה פה באקסל, זאת אומרת, בטבלה, תורן נדבך הכי פחות חשוב לי, אז אני אדחוף אותו אחורנית, אוקיי? וגם בדף שאתם תעבדו בו, רוב הזמן זה דף התכנון, אפילו לפי הסדר הזה. אז נחזור למשימות. ליצור משימה, נותן לה שם, אוקיי, למשל בסיסית, סוג משימה, בסיסית או סיור או כל סוג משימה שהגדרתי בהגדרות. למה זה חשוב סוג משימה? נגיד שיש לכם משימה, 3 משימות סיור ומשימה אחת שהיא בסיסית. אנחנו נרצה שהחיילים יעברו ממשימה אחת למשימה אחרת, לא יעברו כל הזמן ממזרחית, מערבית, דרומית לסיורים האלה, אלא יהיו גם מדי פעם בבסיסית. אז שהמערכת תדע לעשות איזשהו וריאציה שונה של המשימות שלהם, שלא תקעו כל הזמן באותה משימה, אנחנו נגדיר סוגי משימות. אוקיי, אז הגדרנו את זה בהגדרות, אז אנחנו מיישמים את זה לפה. אם אתם תראו לסיור בסיסית, סיור מערבית, לסיור דרומית, סיור מערבית, סיור מזרחית שלי, שמתי לכולם סיור, כי זה סך הכל אותה משימה, רק אותו סוג משימה, רק דברים שונים. אם המשימה היא משימת כוננות זה משימה שבעצם מתאפשרת להיות בזמן המנוחה, כמו כוננות בסיסית, כמו כוננות הקפצה, כמו whatever, שבדרך כלל אנחנו נשים בחיילים שיהיו. ולמה זה חשוב? כי למה אנחנו רוצים לייצר משימה כזאת? כי אם אנחנו רוצים לדעת את מי להקפיץ והוא כוח כוננות, אז יהיה לנו משימת כוננות ונדע ללכת לשם ולחפש לחיילים ולהתקשר אליהם מתוך האפליקציה. אחרי שהגדרנו את זה, אנחנו נגדיר חזרתיות. אוקיי? המשימות האלה, למשל המשימה של סיור, היא תתחיל בשעה 2, היא למשך 4 שעות, זמן המנוחה שלה הוא גם 4 שעות, והמקדם סינג'ור שלה הוא 1. אוקיי? מקדם סינג'ור כשמו כן הוא, משימות יום, או משימות סתם, נגיד משימות רגילות, נשים מקדם 1, משימות כוננות שפחות מתאמצים עם החיילים, למשל עם כוננות קרמל, אז 24 שעות בכוננות הזאת, וכמעט שלא עושים כלום חוץ מתג בץ בוקר ותג בץ ערב, פתיחת ציר בוקר ופתיחת ציר ערב, אז ניתן להם 0.3, כי הם כמעט שלא עושים כלום במשימה הזאת. משימות שמירה בפילבוקס בלילה, שאף אחד לא רוצה לעשות אותם, וזה סינג'ור, ניתן להם 1.2. אוקיי, פה אתם בעצם, השיקול דעת שלכם כמה לתת לכל משימה, ובהתאם לסינג'ור הזה, זה בעצם נקבע את רמת הסינג'ור של החייל, ואז חיילים באותו שעשו את אותם משימות, אבל רמת הסינג'ור של אחד גדולה מהשני, הוא יקבל יותר משימה במשימות הבאות. זמן מנוחה בשעות, אל תכניסו פה באפרים, תכניסו בדיוק את השעה שאתם רוצים שהם ינוחו בה. אם תתחילו להכניס פה באפרים, למערכת לא יהיה מספיק כוח אדם לפעמים לשים בכל מיני מקומות, אז תשימו בדיוק את השעות שהם צריכים לקבל מנוחה. כן, רצית לשאול שאלה?
כן, המקדם שוב, מה זה בדיוק המקדם? המקדם זה רמת הסינג'ור, אוקיי? נגיד שיש לנו שתי משימות, משימות שאותו זמן, אבל הסינג'ור שלהם שונה, אוקיי? מבחינת עומס העבודה של החייל באותה משימה, אנחנו נשים מקדם שונה. ואז, למרות ששתי חיילים עשו אותו זמן משימה, זה שעשה זמן משימה כפול מקדם סינג'ור יותר נמוך, הוא זה שיקבל את המשימה הבאה בתור, כי הוא סינג'ר פחות. אוקיי. נגיד אחד עושה 4-8 באותו יום, ואחד עושה 8-16. לא, אני לא יודע. אז איך אני מחליט את המקדם הזה? אתה מחליט המקדם. משימה רגילה, שים לה 1. אוקיי. משימה למשל, שמשימת לילה בפילבוקס, שזה מעצבן וזה קשה ואנשים לא אוהבים אותה, תשפר אותם ב-1.2, 1.3, 1.4. זה יחשב כאילו שהוא עשה, נגיד אנחנו שמים 1.25, נגיד נשים, אז זה יחשב שבמקום שהוא עשה 4 שעות, זה יחשב לו כאילו הוא עשה 5 שעות. זה מוסיף לו עוד רבע מהזמן. אוקיי? או משימת כוננות שהיא פשוטה לחלוטין. אוקיי? לא משימה כזאת שמשימה כוננות שהיא בכלל לא נכנסת לסינג'ור של החייל, אלא משימה שהוא היה בה בכוננות, ואז הוא רק שעתיים מתוך הכוננות הזה עושה משהו בדרך כלל, אז נשים 0.3, אוקיי? כי זה יוצא שבכל היום הזה הוא עבד אומנם 24 שעות, אוקיי? אבל בסופו של דבר הוא לא עשה שום דבר, הוא היה בבסיס כל הזמן הזה, ונח, חוץ מזה שעתיים. נשים 0.3. אני לא יודעת כמה זה רלוונטי לכם, אבל טוב, אמור להיות רלוונטי גם אליכם. כל מיני משימות קרמל כאלה למיניהם. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לבחור העדף חיילים מצוות זה. נגיד אנחנו רוצים שמשימה מסוימת תהיה שייכת, רק מחלקה אחת תעשה אותה. אם זה בשבוע קרוב או כל שבוע אחר כך. כרגע אנחנו רוצים שמחלקה אחת תעשה אותה. אז אנחנו אומרים, אוקיי, רק מחלקה אחת עושה את המשימה הזאת. אבל רגע, מה קורה אם החיילים בגלל זה במחלקה אחת יעשו 8-8? אז זה לא מתאים לנו. אז אנחנו אומרים, תעדיף חיילים ממחלקה אחת, כל עוד הם לא עושים 8-8 בגלל זה. וגם לא לילה אחרי לילה. כאילו, חיילים אופטימליים. אבל מה קורה עם החיילים שהם בגלל זה יעשו לילה אחרי לילה? אז אנחנו יכולים לרכך את זה, אוקיי, בסדר. אז כל עוד תבחר במחלקה אחת, כל עוד זה לא יוצא להם, סליחה, קודם כל זה הריכוך הראשון, לא יוצא לילה לילה, ולא יוצא לילה לילה ולא 8-8. אוקיי? אז זה בעצם הדרך שלכם. אני אישית מעדיף בפלוגות שאני נמצא איתם, לא לעבוד במחלקה, כאילו לפי מחלקה, אלא לעשות שפלינג כזה בכל הפלוגה, בכל הצוותים. ככה גם החיילים אצלנו בפלוגה אוהבים, שיש את השפלינג הזה, אבל כל פלוגה איך שנוח לה. אז אני אסביר עוד פעם, רק מחלקה אחת, גם אם עושים 8-8 וגם אם עושים לילה לילה. אגב, לילה לילה שלישי זה בלתי אפשרי. זאת אומרת, יכול לעשות פעמיים לילה אחרי לילה, לילה לילה שלישי, המערכת פשוט לא תשים, אי אפשר, לא יצא. אוקיי? ואז אתם תראו שיש שם קובייה חסרה, אין שם ציוות, אתם תצטרכו לפתור את זה ידנית. אוקיי? למצוא את הדרך לפתור את זה ידנית, או לשנות דברים בשביל שהמערכת תוכל ותמצא אנשים ללילה ללילה, כאילו לאותו לילה שלישי. אז ריכוך ראשון, אמרנו, זה כל עוד זה לא יוצא לילה לילה, אבל עדיין 8-8 לחיילים, ריכוך שני זה לא לילה לילה ולא 8-8. בואו נדבר על מגדרים. איפה נכנס מגדרים? אני מבין, אצלכם בטח יש מגדרים, נכון בפלוגה? יש פלוגות שיש, יש פלוגות שאין. אתם יכולים לבחור פה, לא משנה. מגדר מעורב במשימה הזאת, או לבחור משהו אחר. כל מגדר שמשתתף יכול להופיע פעמיים, חייב להופיע פעמיים לפחות, אוקיי? זאת אומרת, 2 בנים ו2 בנות, אוקיי? אם זה משימה של 4 ומעלה. אם זה משימה של 3, אז הם יצאו מאותו מגדר, 3 בנות ו3 בנים, אוקיי? וגם כן פה, איפה לרכך את זה? תמיד לשמור על מגדר אחיד, לילה אחרי לילה, או 8-8. או לחילופין, כל המשובצים חייבים להיות אותו מגדר, וגם זה, איך אני מרכך את זה? בסדר, אז גם אם זה יהיה 4, משימה של 4 אנשים, עדיין הם יהיו או 5 בנות, סליחה, או 4 בנות או 4 בנים. ואז לפי הריכוך. שאלות לגבי צוותים ומגדרים. אוקיי, רק תגידו לי שאתם איתי, כי אני לא רואה אתכם. כן, כן. אנחנו פה. סבבה. יש לי אנשים אמרת,
שוב, אמרת שאפשר לפתור את זה ידני, אז צריך לראות, כי אם זה יוצא אם זה חורג וכאלה, אז לראות איך עושים את זה. בסדר, אז כבר אנחנו נעבור על הדברים ונוכל לראות אותם. אוקיי. אז נמשיך פה, אז יש לנו בעצם איזה ימים המשימה הזאת, למשל כל ימי השבוע, או משימה שהיא רק בשבת, אוקיי? אנחנו נבחר את המשימה הזאת. עכשיו נוסיף איוש למשימה הזאת. ניתן שם לעמדה הזאת, אוקיי? למשל דרומית. איזה מאפיין אנחנו רוצים? אנחנו רוצים בואו ניקח דווקא, ניקח משהו אחר, מפקד סיור. נבחר שאנחנו רוצים סמל שמפקד סיור, אבל אם אין סמל, אז אנחנו רוצים שמק יהיה מפקד הסיור. נגיד ונרצה שהמ"מ יהיה מפקד סיור. איפה מ"מ? איפה יש לי קצין? הנה, סליחה, המ"מ יהיה מפקד סיור, ואו מק או סמל יהיו בשאר. אז אנחנו נייצר עוד מאפיין שנקרא מפקד משימה, או משהו כזה. נשים על כל הסמלים ועל כל המקים את אותו מאפיין, שלצורך העניין קראנו לו מפקד משימה, ואז נבחר פה מפקד משימה. זאת אומרת, אז יש לנו מאפיין אחד ראשי ומאפיין אחד אופציונלי, שלא חייבים אותו. אוקיי? לא חייבים. ככה אנחנו בעצם יכולים להוסיף עוד נהג. אוקיי? הוא חייב להיות נהג, אין דרך אחרת. ופה לוחם אחד, שזה נגיד שאני רוצה שיהיה חובש, או נגיד חובש, או לוחם. חובש, אם אין חובש אז יהיה לוחם. אוקיי? כך אנחנו בעצם משחקים עם זה. סיימנו להגדיר חזרתיות אחת, עכשיו זה ל4 שעות. נחץ פה הוספת חזרתיות, וזה יקפוץ לנו בדיוק בזה ועוד זה שעות, יקפוץ לנו קדימה, ויעתיק לנו את אותם מאפיינים, יעתיק לנו גם הבא בתור. ככה אני בעצם יכול להוסיף. נגיד שלמשימה של 10 בלילה, אני צריך 2 לוחמים. אז למשימה הזאת היא עצמה, למופע הזה שלה, החזרתיות הזאת שלה, ורק לה אני בעצם אוסיף 4. אוקיי? אלה היו 3, וזאת תהיה 4. וכן הלאה וכן הלאה. נגיד ועשיתי שינוי פה, אמרתי רגע אני צריך לשנות, אני יכול פה למחוק, מה שזה לא יהיה, למחוק בראשון, לשנות בראשון דברים, ללחוץ החל על כל החזרתיות, וכל הדברים שהוגדרו פה בעצם יעברו עכשיו מחדש לכל שאר החזרתיות. סיימתי להגדיר את המשימה, אני לוחץ צור, והמשימה נשמרת לי. עוד פעם אתה יכול לחזור בבקשה? אני בקושי שומע, תנסה לדבר יותר בקול. אני אומר, כן, בדיוק התחילו לקדוח פה, אז רציתי לשאול יותר מאוחר. אם יגדח עוד פעם, אז אני אשאל יותר מאוחר. בכל זאת, השאלה שלי רציתי לשאול, לגבי תור המפקד, אז המאפיין, אם תפתח את המאפיין, לי יש הרבה אנשים שיכולים להיות מפקד סיור. מ"פ, מ"כ, סמל, מהנדס, לא יודע. מעולה. אז אתה הולך פה להגדרות. כן. מגדיר מאפיין שנקרא מפקד סיור. אוקיי, תגדיר אותו, אני לא מגדיר אותו עכשיו, כן? ואז אתה הולך לכל אותם חיילים שיכולים להיות מפקד סיור, ושם להם גם את המאפיין הזה. אוקיי? ואז אתה הולך למשימה ושם מפקד סיור. אוקיי? ואז אתה יכול בעצם לבחור, האם אני רוצה דבר ראשון לשים את המ"פ בתור מפקד סיור, או נגיד יש לנו את החפ"ק, אוקיי? בוא נלך לחפ"ק. אז אני יכול לבחור בחפ"ק, מי אני רוצה שיהיה. אני רוצה שיהיה המ"פ, ואם המ"פ לא נמצא, אז סמ"פ או קצין, או מה שזה לא יהיה. אוקיי, ככה בעצם אני עובד. אוקיי, אני יכול למשל פה, זו דוגמה יפה מאוד. הגדרתי אנשים שהם קבועים נהג חפ"ק, קשר חפ"ק, חובש חפ"ק, כי זה החבר'ה שהמ"פ אוהב לעבוד איתם, אבל אם הם בחופשה, אז אני לוקח נהג רגיל, לוחם רגיל וחובש רגיל. מעולה, תודה. סבבה. המאפיינים האלה, איפה אני מעדכן עוד מאפיין, כאילו שיהיה לי בהגדרת הסופר. הגדרות, מאפיינים. מעולה, תודה. יופי.
אז סיימנו, הגדרנו את כל הכוח שלנו, אנחנו עכשיו מוכנים לקייל את המערכת. וזה בעצם החלון שאתם תעבדו בו רוב הזמן, חלון הקיול. אז מה אנחנו רואים פה בגדול, לפני שנסביר על הקיול? אנחנו רואים פה את כל המשימות שיש לנו, אנחנו יכולים לקפוץ ימינה, שמאלה, לשחק, זום אין, זום אאוט, וכל משימה מה הסטטוס שלה. זאת אומרת, המשימה הזאת היא ירוקה, הכל תקין בה. אתם יכולים ללחוץ ולראות אותה. המשימה הזאת היא אדומה, למה? כי חסר פה ציוות של מפקד, נהג ולוחם. אוקיי? ועוד רגע נראה את הדברים, למה זה קורה, או איך אפשר למצוא את הבעיה. ופה למעלה אנחנו רואים שורה שבעצם מסבירה לנו איזה חיילים באותם 24 שעות לא עשו שום דבר. אוקיי? זה יכול להיות תקין שהם לא עשו שום דבר באותם 24 שעות, ויכול להיות שזה לא תקין, אבל זה סתם שלכם נקודת מבט נוחה לראות את אותם חיילים. אוקיי? אנחנו נגיע אחר כך גם לדף שנקרא מי זמין, בשביל לעשות מחקר יותר טוב על הדברים, וגם לראות אם כרגע יש לי סינג'ור, את מי אני יכול כרגע להקפיץ. אבל לפני שאנחנו מגיעים בעצם, איך אנחנו מגיעים לחלון הזה, לכל המשימות, יש לנו פה את כפתור הקיול. ואתם תראו שיש עליו גם סימן קריאה כזה, שמסביר לי שאני חייב ללחוץ על הקיול כי משהו השתנה. איזה דברים יכולים להשתנות? מה שמשתנה זה או ששיניתי הגדרה של משימה, או ששיניתי חייל, אם זה נתתי לו פתאום חופשה, או שיניתי לו מאפיין, או משהו כזה. אז המערכת תבוא ותשים לי סימן קריאה אחרי כזה דבר, ותגיד לי, רגע, אתה צריך לקהל את המערכת, תשים לב. אוקיי? ואז היא בעצם אומרת לי, תשים פה צ'קבוקס, ועוד רגע נגיע למה זה עושה. תשימו לב שיש לנו פה קיול. מה הקיול הזה אומר? בעצם ממתי מתחיל הקיול. אז באופן דיפולטיבי, הקיול תמיד יתחיל ממחר, בשעה שבחרתי להתחיל את היום, אוקיי? הדיפולטיבי זה 5. אם אני אומר, אוקיי, טוב לי למחר, אני רוצה למחרתיים, אני פשוט הולך למחרתיים ומקייל. או אני אומר, רגע, יש לי עכשיו בלטה מאוד גדול, חבר'ה יצאו למשימה עכשיו, או יוצאים בעוד שעתיים למשימה, אני אפילו יכול לקייל מהיום, ולבחור מאיזה שעה אני רוצה לקייל. אוקיי, והכל יתקייל. בואו נדבר רגע על שתי צ'קבוסים האלה. מה עושה צור מחדש משימות? אז כמו שכתוב פה, בעצם יש לנו, מצד אחד הגדרנו פה את הטמפלייטים של המשימות, את התבנית של המשימות, אבל לא יצרנו את המופעים של המשימות. אז מה שהצ'קבוקס הזה עושה, מהתאריך שבחרנו לקהל בו, הוא מוחק את כל המשימות שהגדרנו, אוקיי? כולל המשימות הנעולות שניכנס להם, כולל הכל, מוחק את הכל, ומייצר מחדש את המשימות. אחרי שהוא מייצר מחדש, הוא גם משבץ מחדש את החיילים. אז אם הגדרנו פה צ'קבוקס, לשים פה צ'קבוקס זה כבר מיותר. איך שאתם רוצים. נגיד, ומה אומר שבץ חיילים מחדש? נגיד והוצאתי כרגע חייל לחופש, אוקיי? או יצא חייל פתאום חולה לא מרגיש טוב, אני צריך למצוא לו מחליף לשעה 2. אז הגדרתי אותו בתור חולה בשעה 2, ונגיד זאתי המשימה שלו, אז המערכת תזהה שהוא כבר לא יכול להיות זמין במשימה הזאת, אז היא תשאב לפה חייל אחר, כנראה שהיא תבחר לשאוב מפה לכאן חייל, ואז פה יהיה לה חסר חייל, אז היא תשאב לפה חייל, כנראה שהיא תבחר לשאוב מפה חייל לכאן, ואז פה יהיה חסר לחייל, אז היא תשאב מכאן, אוקיי? כך היא בעצם שואבת בצורת, נקרא לזה תולעת, משלימה את השאיבות כל פעם אחד זז. אבל אם אני רוצה שהמערכת תהיה, בוא נגיד, מאוזנת יותר, או תאזן מחדש את החיילים, אני אבחר לסמן את זה, אוקיי? ומה שהיא עושה היא בעצם מנקה את כל ההשמות של החיילים, חוץ מחיילים נעולים, שעוד רגע נגיע לזה, מנקה את כל ההשמות שלהם ומשבצת מחדש בצורה מאוזנת לפי כל האילוצים, לפי כל הסינג'ורים. אז אם אני מעכשיו לעכשיו צריך, נגיד, כמו שדיברנו, שיש לי עכשיו איזושהי בעיה ואני צריך למצוא חיילים, אני רוצה שהמערכת תמצא את זה אוטומטית, אני מגדיר את השעה שאני רוצה שהיא תתחיל, אני לא אסמן את זה פה, אני אתן לה לעשות קיול, ואחרי שתעשה את הקיול הזה, אני אבוא לפה, ואני אגיד לה מחדש, אוקיי, למחר בבוקר כבר תשפצי לי את כל החיילים מחדש. כי לא אכפת לי לעשות שינוי רוחבי, וכל המשימות שלי מחר בבוקר ישתנו. אגב, בגלל שהמערכת היא דטרמיניסטית, זאת אומרת קבועה ולא רנדומלית בהתאם למשימות, אז סביר להניח שהשיבוצים יישארו פחות או יותר אותו דבר, אלא רק טוויקים קטנים יעשו שינויים. לא סביר שיהיה פה איזשהו אפקט פרפר ששינוי אחד ישנה לכל הפלוגה את
הסינג'ור שלה. אוקיי, אז יצרנו משימות וקיימנו את המערכת. מה עכשיו? עכשיו אנחנו רוצים להגיד לחיילים, אוקיי, תדעו, ממחר בבוקר, נחזור רגע לחייל, ממחר בבוקר המשימות האלה כבר מעודכנות, הן סופיות, השבצק סופי ואתם יכולים לסמוך עליהן, אוקיי? כי בזמן שהמערכת דינמית, אני בדרך כלל אהבתי ב8 בערב להגיד לחיילים, לסמן להם שהכל סופי, לתת להם במשך היום לעשות את כל המשחקים, לבוא אליי בבקשות והכל, ואז בסוף היום בעצם נגיד אם זה סופי, כאילו לקבוע שזה סופי. אז אני הולך לקביעת מועד סופי, אנחנו יכולים לראות פה את המועד הסופי, אוקיי? זה בעצם, תשימו לב שזה בעוד יומיים, דקה לפני 5 בבוקר, זה בעצם המועד סופי. אני עושה שמור, ואז החיילים בעצם יראו שכל המשימות עד לבעוד יומיים, שזה בעצם המשימות של מחר, נהיו להם סופיות. גם זה וגם השבצק סופי, והם יכולים להגיד, אוקיי, אני יודע איזה סופי, הכל בסדר, מצוין לי, זה מה שאני הולך לעשות, אני יכול בהתאם לזה לקבוע ישיבות, או לצאת לאפטרים, או whatever. אני אעצור רגע לשאלות. יש שאלות? כן, יש לי שאלות כלליות, כאילו, לסוף נראה לי הפרזנטציה. בסדר, אז נמתין איתם לסוף. אם יש דברים על משהו שעברתי עד עכשיו, אני אשמח לעצור אליו. לי שאלה על הקיול, כאילו זה תמיד יוצא לי כזה נקודה כזאת, כאילו מה... אני עושה... אני מסמן את הכל, קיול, ועושה קייל, ואז... זה עדיין, הקיול נכשל, תמיד יש לי הקיול נכשל. נכון, אז עכשיו אנחנו נבין בעצם למה הוא נכשל, אוקיי? בואו נסתכל פה. אנחנו רואים שחסר מפקד סיור, חסר ציוות בסיור המזרחי. אז בואו נלך לסיור המזרחי ונבין מה קורה שם. סיור מזרחי, מפקד ציור הוא סמל או מק. ומתי חסר לנו? מתי זה היה? ב3 ביוני, אוקיי? ב10 בלילה. אז בואו נלך לראות מה קורה שם. בואו נבין מה קורה. אז אני הולך למי זמין. ב3 ביוני, ב10 בלילה. ויכול לראות בעצם מה קורה עם כל החיילים. מי פנוי ומי לא פנוי. אז אמרנו שיש לנו בעיה בעצם במקים. נכון, חסר לי שם או סמל. בואו נתחיל בסמלים. ונבין. אני רואה למשל שאין לי בכלל סמלים. אין לי אף אחד שהוגדר כסמל. ואריאל רוט הוא הסמל היחיד שהוא כרגע נמצא בבית כל הזמן הזה. בואו נעבור למקים. אנחנו יכולים לראות מה קורה כאן. שאלה כל המקים שיש לנו. נוריד את הסמל. אנחנו יכולים לראות שאשר מלמד נמצא בבית. אוקיי, כל אלה נמצאים בבית. אנחנו יכולים לראות שבני, משימה האחרונה שהוא עשה ביחס לשעה הזאתי, היא הייתה לפני 23 שעות, על הסיור מערבי. והוא בעצם עוד חצי שעה יהיה בסיור המערבי, אז אני לא יכול להשתמש בבני. קובי דגן כבר נמצא בסיור המזרחי, כבר הוקצה לזה, אוקיי? והמיאל כבר נמצא בדיוק בשעה הזאת במשימה. זאת אומרת, אין לי מקים פנויים. אז מה אני עושה? אני צריך לקבל איזושהי החלטה. או לשנות שזה לא יהיה רק מקים, אלא גם חיילים שיקחו את הפיקוד, או whatever, אוקיי? אז זה בעצם כלי שנותן לי את האפשרות להבין מה הבעיה שלי, יחסית לאותה שעה, ולנסות למצוא פתרון. בין אם זה פתרון נקודתי, או פתרון מערכתי, שאני משנה את הגדרות של המשימות ומקהל מחדש. מה הכלי הזה אם אנחנו כבר נמצאים פה? מה עוד הכלי הזה טוב? נגיד אומרים לכם, אני צריך עכשיו חיילים. אז רגע, אז נעשה פה רפרש, שזה ייפתח על עכשיו. זה לא פתח את זה על עכשיו, רגע. נגיד עכשיו אני צריך 2 חיילים שתוציא לי. אז אני הולך לפה, הולך לחיילים, בודק איזה חיילים אני יכול לסנג'ר. אז למשל אני עושה מיון לפי כמה זמן המשימה האחרונה שלהם. אני רואה שאסף זוהר סיים לפני 8.8 שעות איזושהי משימה,
והמשימה הבאה שלו היא בעוד 3 שעות, אוקיי? הוא קנדידט, אבל רפאל ציין לפני 8 שעות משימה, והפעם הבאה שהוא יהיה במשימה היא רק בעוד 16 שעות. אז עדיף לי לבחור את רפאל, אוקיי, לאותה משימה ספציפית, לשים אותו ידנית על אותה משימה ספציפית, שכרגע צריך מעכשיו לעכשיו, מאשר לבחור קורא אחד אחר. אוקיי? אז זה עוד דרך טובה להשתמש בחלון הזה, להבין בעצם מי פנוי ומי לא פנוי למשימה. כמובן, אני מזכיר עוד פעם, הכל ביחס, כל הנתונים שאומרים פה זה ביחס לשעה והתאריך שנבחר פה. זה המאפיין. נחזור לתכנון. אז דיברנו ומצאנו את הבעייתיות, אוקיי, שיש לנו. ונגיד אם מצאתי פתרון, וזה לא פתרון מערכתי אלא פתרון נקודתי. אני תמיד יכול לבוא לעריכה, ללחוץ על מופע מסוים, ולבוא ולהגיד, אוקיי, אני יודע מי אני רוצה לשים פה, אוקיי? לא סמל ולא מק, אני רוצה לשים לוחם ספציפית, ואני רוצה לשים את אדיר ברון, שיהיה פה, אוקיי? ואני נועל אותו, אוקיי? ופה אני רוצה לשים חייל אחר, ופה חייל שלישי, אני עושה שמור. ואם נחזור לתכנון, נוכל לראות שעכשיו המשימה הזאת, לא זוכר איזה משימה, פה, עכשיו הפכה לירוקה. אבל זה לא מספיק, כי עשיתי שינוי ידני. יכול להיות שעשיתי שגיאה. אז אחרי שאני עושה את השינוי, אני מריץ בדיקת שגיאות. והנה, יש לי פה שגיאה, תראו כמה שגיאות נוצרו בעקבות השינוי הידני שעשיתי. נלחץ על זה, נוכל לראות. העובד אדיר ברון לא זמנים בגלל התנגשות מנוחה עבודה. אוקיי, העובד רז אביטל עם המשימה האחרונה שלו. רז אביטל לא זמין בגלל זה וזה וזה. אז פה בעצם אני יכול לראות את האפקט שהדברים, או לבדוק את הנכונות של הדברים שעשיתי. עוד דבר אחד דיברנו עליו, על נעילה. נעלנו פה את אדיר ברון. למרות שאנחנו יודעים שהוא לא טוב ולא יכול להיות במשימה הזאת, נעלנו אותו. ואז זה דפק לי משימות אחרות. אם אני עושה קיול, אוקיי, בחרתי את זה מהיום הזה, אני עושה ככה, אני עושה שיבוץ מחדש. אז דיברנו על זה שזה מוחק את כל החיילים למשימות ומשבץ מחדש, אבל אלה שהם נעולים, הוא לא ימחוק אותם, הוא ישאיר אותם ויתחשב בהם. אלא אם כן אני לוחץ עצור משימות מחדש, שאז זה מאפס, מוחק את כל המשימה ומייצר את המשימה מחדש, אבל אני לא אעשה את זה כרגע, אני אעשה קיול, ובתקווה המערכת תשתפר, תמצא לי פתרון לכל הבלגן שעשיתי, כן? ואנחנו באמת רואים שרק אדיר ברון נשאר פה, סליחה, חסר לי פה ציוות ללוחם והכל יסתדר, גם בגלל שאדיר היה במשימה הזאת יוגדר ושמתי אותו כאן, אז המערכת הוריד אותו מהמשימה הזאת, כי הוא היה נעול על המשימה הזאת. שאלות? כן, תגיד, מבחינת... אוקיי. לא, אני שואל כל הזמן. מבחינת צורת העבודה, האם בדרך כלל יש לכם בן אדם אחד שהוא יושב על הדבר הזה, וזה התפקיד שלו, והוא משחק עם הדבר הזה? כי עד היום אצלנו כל המממים עבדו על זה ביחד ודברים בסגנון הזה. כאילו, מה אתה ממליץ, כאילו, לא... זה מאוד מאוד תלוי בחבר'ה שלכם. אתה יכול להתחיל ככה, לתת לכל המממים גישה, אתה יכול להחליט שרק אחד עובד, גם בגלל שהעבודה היא מאוד, אחרי ההגדרה הראשונית של המערכת והכל, ואחרי הקיול הראשוני של המערכת, אין הרבה עבודה, יש אולי 20 דקות ביום, אוקיי? של לקבל ריג'קטים של אנשים שמוצאים חופשות דברים כאלה ולהזין. זה פחות קריטי. זאת אומרת, כמה אנשים יכולים לעבוד בו זמנית? כמה שאתה רוצה. אתה יכול לשים, לבחור מי יכול לעשות מה. אוקיי, יש לנו פה בעצם 3 אופציות, יש לנו או שהוא חיילים שלא יכולים לעשות שום דבר, או מנהל כמוכם, או משאבי אנוש שהם יכולים לראות פה חלק מהדברים כמו דוח, מי זמין וירוק בעיניים. אוקיי, הם יכולים לראות פה דברים, אבל לא להתעסק עם דברים, רק לראות. אתה יכול גם לתת למממים גישה או לסמלים גישה בתחילת הקו, אוקיי, בשביל שהם יאשרו את החופשות של החיילים שלהם, אוקיי, ואז להוריד להם את הגישה. מחזיר אותם לחייל או משאבי אנוש יותר נכון. אוקיי,
מבחינת שימוש בתוכנה, כאילו, כמה יחידות כבר משתמשות בזה, מצליחות לעבוד עם זה כמו שצריך? 4 כבר עבדו עם זה כמו שצריך, שימו קווים כמו שצריך, ועכשיו זה תופס תאוצה. התחלתי לפרסם את זה לפני 3 שבועות, נראה לי משהו כזה. וכבר יש לי כאלה שמכינים את עצמם לקו שיקרה עוד מעט. אוקיי. ואני נמצא פה לתמוך בכל הבעיות. אם צריך, ייצור קשר. יש פה כפתור, ייצור קשר, ושולחים לי אימייל, ואני... אני הייתי אליך וענית לי במהירות המרבית, זה המדהים. עכשיו השאלה הפופ-אפ שיש לך, שמגיעים, מבחינת הבטחת מידע, איפה, איך זה, מה יש פה? אז אני עובד בתעשייה הזאת של האינטרנט כבר 20 ומשהו שנים, אני מכיר את מה צריך לעשות ואיך לעשות זה בצורה טובה. כל הסטנדרטים ששמתי בחברות האחרות שלי, גם חברות שניהלתי את הפיתוח שלהם, את אותם סטנדרטים ששמתי שם, שמתי גם פה. אז מבחינה הזאת אנחנו משתמשים בסטנדריזציה של התעשייה. אוקיי. זאת אומרת, הגישה לאנשים פה זה בעזרת הגוגל. נכון, הלוגינים שלהם רק בעזרת הגוגל, ואתם צריכים, האחריות שלכם, לאפשר גישה לכוח שלכם לפי האימיילים ששמתם. זאת אומרת, תשתדלו לא לטעות ולא להשתמש באיזה אימייל גנרי, טוב, זה בלתי אפשרי אימייל גנרי. תשתדלו לא לטעות, כאילו להשתמש באימייל, לשים את האימייל בצורה נכונה. תאספו את האימיילים מהחיילים ותשימו אותם. אני רק אחדד ואני אגיד עוד משהו לגבי זה. יש, אחרי שהם גם עברו את האותנטיקציה, יש את האוטוריזציה, מה הם רשאים לראות. אז כל חייל רשאי לראות רק את הדברים, או כל אדם בעצם רשאי לראות רק את הדברים בכוחות שהוא משוייך עליהם, לא בכוחות אחרים. גם לחיילים יש גישה לפתוח פה לראות, אבל רק אני בתור מנהל מנהל על, יכול לראות את כל הכוחות, אתם תראו רק את הכוחות שלכם, אוקיי? לא תראו פה כוחות אחרים. וגם החיילים שלכם יראו רק את הכוחות שהם משוייכים אליהם, לא כוחות אחרים. אגב, אם כבר פתחנו את זה, אז ברגע שיש לכם, רוצים לשכפל כוח, למשל, פעילות הנדסית או פעילות מבצעית, אז אתם יכולים לשכפל כוח כאן, לשכפל לכם את הכוח. למה אני צריך לשכפל כוח? אני יודע שבפיקוד העורף יש 2 מודים של עבודה עם מאפיינים שונים, עם חופשות שונות, מוד אחד של עבודת חירום ומוד אחד של עבודת בט"ש. או למשל סיימתם קו אחד, רוצים להתחיל קו שני, אז במקום למחוק את כל הקו הקודם, פשוט משכפלים את הדברים הרלוונטיים ומתחילים קו חדש. תראה, אתה יכול לפתוח אולי את שלי, את תודעת שאני עשיתי את הוספת חיילים, הוספת משימות, אני ב-944 עוד למטה. סבבה, אני רק לפני כן אני אעבור על כל שאר הפיצ'רים, ברשותכם, ואחרי זה נגיע. בסדר גמור. הפיצ'רים הנוספים שיש לנו במערכת, אז כמו שאמרנו, זה לוח המשימות, פה החיילים רואים את העבודה שלהם, רואים את הלוח הזה. אני אגב הייתי תמיד מוריד את זה כ-JPEG, אוקיי, ושולח את זה בערב לכל הפלוגה בוואטסאפ הפלוגתי, את התמונה של זה. בסוף שבוע מדפיס את זה ותולה את זה על החמ"ל, על הדלת של החמ"ל, בשביל שהחבר'ה הדתיים שלא משתמשים בטלפון יהיה להם את זה גם כן מול העיניים כל הזמן. אז זה בלוח המשימות. גם פה אפשר ללחוץ על כל חייל וחייל. נראה אם יש לי פה. החיילים רואים 24 שעות קדימה, 48 שעות קדימה, אתם בתור מפקדים יכולים לראות 5 ימים קדימה. בואו נחפש פה את עמיחי. הנה, יש פה לוחם עמיחי, סתם אני לוחץ עליו. נו, למה זה קופץ לי כל הזמן? חיפוש לא טוב לי. אוקיי? אני יכול, גם כן, החיילים עושים את זה, לא אתם, יכולים לשלוח וואטסאפ אליו, להתקשר אליו, או לראות איפה הוא ישן, בשביל לבוא להעיר אותו. אוקיי, אז תעודדו את החיילים להכניס את זה, זה מאוד עוזר. וזהו, אז דיברנו על זה, דיברנו על משימות, דוח אחד. אוקיי. מכירים דוח אחד? זה בעצם הדוח שאנחנו מדווחים איפה כל חייל וחייל נמצא כל רגע ורגע. אז אנחנו יכולים פה בדף הזה לראות בכל יום מי מהחיילים יוצאים לחופשה, באיזה שעה הם יוצאים, ומי החיילים שחוזרים לחופשה. אוקיי, באותו יום. אוקיי, זה בדיפולטיבי זה ייפתח על היום. אנחנו יכולים להוריד פה אקסל, שבאקסל הזה יש עבור כל חייל וחייל. אוקיי.
איזה צוות הוא, שם משפחה, שם פרטים מאפיינים, איזה סבב הוא, וכל יום ויום, מהיום שיש לנו בבט"ש, מה הוא עושה. האם הוא בבסיס, האם הוא יוצא, האם הוא בבית, האם הוא חוזר, אוקיי? באותו יום אנחנו יכולים לראות את הדבר הזה. יש פלוגות שמשתמשות באקסל הזה בשביל לשלוח את זה לצוות של אישות של הגדוד, אוקיי? כדוח יומי. אז כל יום מפיקים את זה ושולחים את זה, אז הגדוד יודע להסתכל על היום הספציפי, הוא לא חייב להסתכל קדימה. אם יש לכם שימוש או אתם רוצים, כאילו, מה שאתם צריכים עם הדבר הזה. אז זה פה. מאיזה מין עברנו? בואו נדבר רגע על ירוק בעיניים. מכירים ירוק בעיניים? יש איזושהי התראה, עבד חייל, יש טילים, או יש, לא יודע מה, הודעה שצריך לדבר לכל החיילים בבת אחת. אז אתם מבקשים מהחיילים, חבר'ה, דווחו ירוק בעיניים, בין אם זה דרך הוואטסאפ או דרך כל מקום אחר. ואז החיילים פשוט נכנסים לאפליקציה, למעלה יש להם ירוק בעיניים, הם לוחצים והם מדווחים. איפה הם? בבית, בבסיס, במשימה, ואם הכל בסדר או לא בסדר איתם. עושים שליחה. ואז אתם, או הסמלים, יכולים בעצם לעקוב ולראות את התקדמות של ירוק בעיניים. עמיחי רגע דיווח שהוא במשימה, מהסטטוס הכל בסדר. אגב, המערכת יודעת שעמיחי בחופשה בעצם, אז הוא לא אמור להיות במשימה, אוקיי? והזמן דיווח. או למשל, אתם רואים שאנשים לא מילאו פה, אתם יכולים לראות רגע, הם בבית, הם בחופש, אז לא קריטי לי שהם ימלאו, כי הם בטח לא יהיו בהתקלות שהייתה עכשיו. אוקיי? אז זה נועד לפה. אתם ורק אתם יכולים לאפס את זה, אוקיי? לא אף אחד אחר, ומי שיכול לראות את זה, כמו שאמרנו, זה כל מי שהוגדר בתור מנהל משאבי אנוש. סמלים, MMים או whatever. ספר טלפונים, אוקיי? כמובן, יש לנו גם כן את החלונית הזאת שנפתחת כל פעם ומסבירה מה עושים. אפשר ללחוץ על עזרה והיא תקפוץ, היא נפתחת פעם ראשונה שאתם נכנסים לכל דף. בספר טלפון אתם יכולים לחפש שם של אדם ואז לקבל את הנתונים שלו, אוקיי? להוריד את זה אליכם לטלפון, או להוריד את כל אנשי הקשר אליכם לטלפון. זה מאוד פרקטי, כן? אתם מורידים פה קובץ, אתם פותחים את האפליקציה דרך הטלפון שלכם, מורידים את הקובץ הזה, ואז עושים לו בעצם אימפורט לתוך הקונטקט ליסט שלכם, יבוא לתוך הקונטקט ליסט, ואז הוא רושם לכם את כל האינפורמציה, הוא רושם עמיחי שוורץ, מינוס מקף מילואים עם כל הפרטים, כאילו הוא נכנס לכם לתוך האנשי קשר. אגב, אם הייתי בטלפון, אז הייתי יכול גם להתקשר ולשלוח וואטסאפ מפה, אבל אני לא בטלפון, אז כאילו זה במחשב, אז אני לא יכול. אז זה הספר טלפונים. השירות שלי, כמו שהראיתי לכם, זה בעצם החיילים יכולים להיכנס לשירות שלי, גם אתם יכולים להיכנס לשירות שלי ולקבוע איפה אתם ישנים, לראות את החופשות שאושרו לכם, החופשות שעוד לא אושרו לכם, ולבקש חופשה מתי שמתאים לכם. אתם יכולים גם לעצור את הבקשת חופשות, אוקיי? בעזרת זה. זהו בגדול, יש לנו פה מדריך למשתמש, אוקיי? עם כל מה שצריך לדעת, כל הדברים, אתם יכולים להסתכל פה דבר ראשון, אתם יכולים לראות פה את הסרטון הדרכה, שמסביר, שבעצם אתם תראו את הסרטון שעכשיו אנחנו מקליטים, כי הוא הסרטון הבא שיעלה לקישור פה. מה עוד? זהו. בגדול, לוגאוט, אפשר לעשות פה, עברית, אנגלית, אם יש לכם חבר'ה דוברי אנגלית, אז אפשר גם כן לעבור לאנגלית. זכויות יוצרים והכל נמצא כאן, וזה כל מה שצריך. מדהים, מדהים. תודה רבה. תודה רבה, עמיחי. כן, באמת חבל על הזמן. אז אתה סרטון מתי אני אוכל לשלוח, לקבל עליו לינק ולראות... עוד כמה שעות. עוד כמה שעות. אוקיי. וסליחה על השאלה הישראלית. לא עולה כסף, זה חינם. אוקיי. ניחשתי זו שאלה נכון? כן, מה, אתה יודע, תמיד יש מה יוצא לך מזה, ואתה יודע, אני שמח, כאילו, שאתה עושה את זה בשביל עם ישראל, כאילו, באמת, זה כמות הזמן שהממ"מים מבזבזים. הסיבה שאתה עושה מילואים, בגיל שלך אני גם עושה מילואים וגם עושה את זה, מאותה סיבה. מדהים. אוקיי. יופי, המון תודות. בשמחה.